איך גוזרים וקטור? אז הכללים כאן יהיו למעשה מאוד מאוד פשוטים. אם יש לי וקטור A שיש לו שלושה רכיבים, AX, AY ו-AZ, הנגזרת של הוקטור A לפי T היא גם כן וקטור. וקטור עם שלושה רכיבים, אני גוזר את רכיב ה-X לפי T, את רכיב ה-Y לפי T ואת רכיב ה-Z לפי T. אם אני נדרש לגזור את המכפלה של הוקטור A באיזושהי פונקציה סקלרית F, נורא פשוט, נגזרת מכפלה. הנגזרת של F לפי T כפול הוקטור A, ועוד F כפול הנגזרת של A לפי T. את הנגזרת של A לפי T כבר עשיתי פה, בעצם הנגזרת הזאת שוב פעם נותנת וקטור. הרכיב הזה הוא וקטור, והרכיב הזה הוא וקטור. מה קורה אם יש לי נגזרת של מכפלה וקטורית, נגזרת של A קרוס B? נורא פשוט. אני גוזר את A לפי T קרוס B, ועוד A קרוס DB ל-DT. שוב פעם אני מקבל וקטור, כי מכפלה וקטורית היא וקטור, נגזרת של וקטור היא שוב פעם וקטור. שימו לב שהסדר מאוד מאוד חשוב. אם אני הופך את הסדר ואני אעשה כאן db ל-dt קרוס a, אני אקבל כאן מינוס, וזו ייתן תשובה שונה. מה אפשר לשאול על הפעולות האלו? למעשה דברים די פשוטים. אם נתון לנו, נעשה חזרה זריזה על קורס מכניקה, נתון לנו שהתנע זוויתי L הוא R קרוס P. מהו P? P הוא תנע, תנע הוא MR דוט. גם כן נתון לי ש-F שווה ל-MA, במקום A אני כותב כאן R דוטיים, זה מה שסיפר לנו ידידנו סר אייזיק. אני יודע ש-Tau, הטורק, הוא DL ל-DT. ועכשיו אני מתבקש להוכיח שהטורק שווה ל-R קרוס F. איך אני מוכיח דבר כזה? זה הולך להיות מאוד מאוד פשוט. DL ל-DT זה D ל-DT של R קרוס MR דוט. הדבר הזה על פי הכללים כאן, זה הנגזרת של הראשון, DR ל-DT קרוס MR דוט. ועוד R קרוס D ל-DT של MR דוט. עכשיו, DR ל-DT הזה הוא פשוט R דוט. יש לי כאן R דוט קרוס R דוט. הזווית ביניהם היא 0. המכפלה בין וקטור U ווקטור V היא U, V כפול סינוס הזווית שביניהם. הזווית שבין R דוט לבין R דוט היא 0, ולכן כל הרכיב הזה הוא 0. אז נשארתי רק איתו. יש לי כאן R קרוס, יש לי כאן נגזרת של פונקציה סקלרית M, זה פשוט מספר, כפול R דוט. אתם יכולים מיד לומר שה-M הזה לא תלוי ב-T ולכן הוא יוצא החוצה. לחלופין אני יכול לחזור לנוסחה הזו ולומר שהרכיב הראשון הוא DM ל-DT שזה 0 כפול הוקטור R דוט. כך או כך אני מקבל שיש לי כאן M R דוטיים. דוט אחת היה כבר ועוד דוט שמגיע מהנגזרת לפי הזמן. את MR דוטיים אני מזהה כ-F, ולכן יש לי כאן R קרוס F.